שלום לכם. לא רק פרשת השבוע. מוזיאון ישראל מארח את בית אביחי. הסדרה שלנו מתמקדת בנושאים העולים מספר ויקרא. היום אנחנו בענייני גרים, כושים ובכלל כאלה שנחשבים אחרים. איתנו במפגש אביגדור שנן, פרופסור לספרות האגדה והיועץ האקדמי של בית אביחי, וליהי ספיר, אוצרת בחירה לחינוך מוזיאלי באגף הנוער והחינוך לאומנות. יהיה מעניין וגם אחר. שלום לכם, שלום גם לך. שלום, שלום. ליהי ספיר מהמוזיאון, זאת הייתה דניאלה שלו, אפי ממוזיאון ישראל. אנחנו עומדים היום בפרשת קדושים, ונעסוק בפרשה עצמה, וננסה לשכוח שעברנו את יום הזיכרון לשואה ולגבורה, ולפנינו יום הזיכרון לחלל מערכות ישראל ויום העצמאות. זו תקופה קשה מטלטלת, אבל אנחנו מתמקדים בפרשת השבוע, וננסה לעסוק בה ואך בה. נדמה לי שמקום טוב להיות בו בין שני ימי הזיכרון במוזיאון ישראל בירושלים. מביך, אני יודעת, מטלטל, אבל... האמת שכן. תחשוב אביגדר, בן אדם מגיע לירושלים, עיר הקודש, עולה בגבעת רם, מוקף מוזיאונים, מוזיאון המקרא, מוזיאון המדע, כנסת ישראל, הספרייה הלאומית הנהדרת, מחודשת. יש פה הרבה מוסדות תרבות מכונני זהות, אפילו סינמה סיטי נמצא פה קילומטר מאיתנו, זה גם זה אפשר ללמוד הרבה מאוד על עם דרך הסרטים שהוא צופה בהם. בכל מקרה, בתוך כל אווירת הקדושה הזו הוא מחנה, צועד כמו שמנספלד, האדריכל של המוזיאון, תכנן, עולה להיכל המוזות, עולה את ה-280 מטר פה אם הוא מחליט לעלות מבחוץ, נכנס לקובייה הלבנה ומקבל אותו, הנפיל הענק, העירום, השחור, זה מטלטל. מטלטל בעולם שלנו זה טוב. העיקר שלא תהיה אדיש. שתישאר עם איזושהי תמיהה, ותשאל את עצמך, רגע, למה שמו פה פסל ענק, שחור, לא נימול, של כושי? עם עון בוטה כל כך. עם עון בוטה כל כך. אז על זה נדבר היום ונקשור את הדברים. בכל מקרה, כפי שאמרתי, אנחנו בפרשת קדושים. פרשה מאוד מעניינת, כי ספר ויקרא רובו קורבנות. כמעט כולו קורבנות וחגים וכיוצא בזה, וצרעות ושאר צרות. ולפתע פרשה, פרשת קדושים, שמדגישה את העובדה שאלוהים דורש מעמו להיות כמוהו, כלומר קדוש, וקדוש פירושו נפרד, שונה, אחר, לא דומה לכל האנשים האחרים, לכל העמים האחרים. ידידנו נפרד, שונה, אחר. שונה ואחר בוודאי, וזה פרק מאוד מפתיע, ויש בו הרבה פעמים ההדגשה על חשיבותו של הגר, היחס הנכון אל הגר, היחס הנכון לעני, היחס הנכון אל הרע. בואו נקרא כמה פסוקים, כיוון שאותם יקראו מחר בבתי הכנסת של העולם היהודי כולו. ודבר השם אל משה לאמור, דבר אל כל עדת בני ישראל ואמרת עליהם, קדושים תהיו, כי קדוש אני השם אלוהיכם. הדרישה לקדושה נובעת מהמפגש עם הקדוש בהידיעה. הוא מתחיל באיש אמו ואביו תיראו, בן אדם לחברו, ואת שבתותיי תשמורו, אני השם אלוהיכם. כלומר, זה בזיקה בין אדם לאלוהים, ובזיקה בין אדם במקרה זה הוריו. ואז הוא מדבר על כך שאסור לכלות את פאת השדה, ולהשאיר אותה לעני ולגר. ואסור לעשוק את רעך, אני מצטט, אני לא קורא כל מילה במילה, אני מדלג קצת. לא תקלל חרש, לפני עיוור לא תיתן מכשול, ויראת מאלוהיך אני השם. כלומר, אם נדמה לאדם שהוא מקלל חרש, והחרש לא שומע, או שאתה שם מכשול לעיוור והוא נופל, לא אומר, אני השם, אני זוכר. אלוהים יודע מה קורה, ואדם חייב להיות מודע לכך שיש עין מסתכלת ואוזן מקשיבה. יותר מאוחר, לא תלך רכיל בעמך, לא תעמוד על דם רעך, ועוד נחזור אולי לחוק מדינת ישראל, הקרוי בשם חוק לא תעמוד על דם רעך. לא תיקום ולא תיטור את בני עמך, ואהבת לרעך כמוך. כמה משפט הזה מצוטט וחוזר עד היום הזה. רלוונטי ואקטואלי בכל זמן. מפני שיבה תקום, באוטובוסים עוד כתוב, והדרת פני זקן, והעיקר מבחינתנו, וכי יגור איתך גר בארצכם, לא תונו אותו. כאזרח מכם יהיה לכם הגר הגר איתכם, ואהבת לו כמוך. יש פה ואהבת לרעך כמוך, ואהבת לו, את הגר כמוך. מדוע כגרים הייתם בארץ מצרים? תזכרו, אנחנו היינו גרים, בואו נדבר על מושג הגר כמובן, ואחרון אחרון, מאזני צדק, אבני צדק, איפת צדק,
והין צדק, כולם כלי מדידה, כולם יהיה לכם. כלומר, גם יושר במסחר וכו'. זו פרשה מפתיעה, מפליאה, וכמובן אפשר לדבר הרבה מאוד עליה, לא נוכל לדבר בכל הדברים. אני רק אומר על דרך המבוא מאוד מעניין, שעל פי המדרש, הפרשה הזאת, פרשת קדושים, כופלת את 10 הדיברות. עד כדי כך מייחסים לה את החשיבות. 10 הדיברות כלולים בתורה. למשל, ב10 הדיברות כתוב, כבד את אביך ואת אמך, ופה כתוב, איש אביו ואמו תיראו. כתוב לא תרצח, ב10 הדיברות, ופה כתוב לא תעמוד על דם רעך. כלומר, אם אדם רואה אדם בסכנה והאדם הזה נרצח ואתה לא עושה שום דבר, זה כאילו רצחת אותו. ושוב כתוב לא תחמוד, וכתוב כאן ואהבת לרעך כמוך וכיוצא בזה עוד ועוד. זה לגבי הפרשה. פרט לפרשה יש גם הפטרה. והנה השבוע יש 2 הפטרות. הפטרה אחת של אשכנזים והפטרה אחת של שאר העדות בעם ישראל. נדבר על ההפטרה האשכנזית כי זה קשור למעשה אל היצירה שמאחורינו. וההפטרה היא מספר עמוס. ועמוס פותח את ההפטרה במילים, פונה לעם ישראל, הלא כבני חושיים אתם לי. כלומר, כמו בני קושיים. אני קראתי כמו שבמקרא, כבני חושיים. הלא כבני קושיים אתם לי בני ישראל. אין שום הבדל, אומר אלוהים, ביניכם לבין שאר העמים. אתם מבחינתם. הלא את ישראל העליתי מארץ מצרים, ופלישתיים מכפתור, וארם מקיר. אלוהים מנהל את העולם כולו, והפלישתים מפה, והארמים מפה, וישראל מפה. אין לכם שום ייחוד. אתם כמו הקושיים. ואז הוא מודיע, ובכל זאת, אומר עמוס, למרות שאתם כמו כל העמים האחרים, יש לעם ישראל פריבילגיה. כל עם אחר הוא משמיד אותו כאשר הוא חוטא. את בני ישראל אומר לא השמד אשמיד, אלא ישלח אותו לגלות, ובגלות הוא כמובן יסבול מה שיסבול, ובסוף גם יחזור בשלום. זאת אומרת, הזכרת הקושיים פה, היא בעצם לומר, אתם לא שונים משום עם אחר, הוא דווקא מזכיר את הקושיים, אולי משום שהקושיים כל כך שונים במראה שלהם, ולכן הנביא עמוס מחליט להזכירם, ואין ספק שהנה הגענו לקושיים. כן, אז אני אשמח לשמוע על המקור של המילה קושי. אני גדלתי על קושי כלב קט, ונדבר על זה בהמשך, אבל אולי קודם אני אגיד כמה מילים על הפסל, ככה שנכנס לפריים של האנשים מול המחשב או בבית, כי אי אפשר להתעלם. ממה הוא עשוי? ברזל? הפסל הזה לא, אז זה בדיוק יפה, נפלת למלכודת. אולי במבט ראשון הוא נדמה כאיזה פסל ברונזה מסוגי הפסלים המונומנטליים שאנחנו רגילים לראות במרחב הציבורי, שהם בדרך כלל או מברונזה או משיש, ובוודאי ובוודאי המניירות גוף של גבר עירום, גדול, 6 מטר גובה, ישר לוקח אותך, אולי כולם מכירים את דוד של מיקלאנג'לו, פסל שעמד בפירנצה בתחילת המאה ה-16, נתן עוז וכוח ועידוד לרפובליקה המתהוות בפירנצה, על, כן, הפסל של מיקלאנג'לו, על ההשפעה הקלאסית, ואז אתה מגיע לפה, ובמבט שני, אתה בעצם, רגע, זה לא ברונזה, ממה זה עשוי? אם אתה מתקרב ללייבל או מתקרב לפסל עצמו, אתה רואה שהוא עשוי מחומרים נמוכים, לא ברונזה ושי, שנתפסים כחומרים גבוהים, אלא מעיסת עיתון שעשויה מבריסטולים שחורים וקלקר. אוהד מרומי, אומן ישראלי, עשה את הפסל הזה ב-2001. ישראל בשנות ה-2000 מתמודדת עם סוגיית המהגרים, בעיקר מהגרים ופליטים שהגיעו מאפריקה, למודת מלחמות. דארפור, סודאן, וכולי. סודאן, דארפור, בדיוק זה אלה השנים. ובתוך הקובייה הלבנה, בתוך המוזיאון שנתפס כמקום אליטיסטי, מקום של תרבות המערב, אוהד מרומי מכניס סוג של הפרעה, סוג של פרובוקציה, כמובן עם איזושהי אג'נדה חברתית מאוד מאוד חזקה, שאנחנו נדבר עליה עוד מעט בהמשך. אני מבין שהוא הכין את זה בשביל המוזיאון, כי זה ממש מתאים לגובה. הוא לא הכין את זה בשביל המוזיאון, אבל בהחלט אתה מרגיש ונכון שמאוד מאוד חשוב לאוהד מרומי, ולכן הצבא שלו פה היא לוקחת את זה בחשבון, השיח של הפסל עם הארכיטקטורה, עם המרחב הציבורי, עם המיקום שלו. כשהוא עשה את הפסל ב-2002, זאת אומרת, ב-2001 הוא עשה את הפסל, ב-2002 הוא הוצג בביתן אלנה רובינשטיין, שהוא חלק ממוזיאון תל אביב, כחלק ממיצב מאוד מאוד גדול שקראו לו מעבר גבול, והוא עיצב אותו בתוך איזשהו קונטקסט של עמדות שבדיקת דרכונים, משהו שנראה קצת כמו איזה שדה תעופה, ובקצה המהלך שהצופה עבר באלנה רובינשטיין ב-2002,
עמד הפסל הזה בבדידותו המזהרת, עם העין של האח הגדול, הצופה, העין של הלבן, העין של הפריבילגיה, העין של האיש המערבי, והיה לו מאוד מאוד חשוב ההתכתבות הזו גם עם המיקום ליד תיאטרון הבימה וכן הלאה. כשנרכש המוזיאון הזה, הפסל הזה, הוצג כאן ב-2007, בהחלט חלק מהמחשבות איפה למקם אותו, הוא היה פה בכמה תערוכות, אבל המיקום המרכזי שלו עכשיו, מ-2010, הוא כאן, בהחלט ללכת עם הקו הזה של אוהד מרומי, שהפסל מתייחס למרחב שבו הוא נמצא, כמו איזה מין הפרעה, משהו שקורא תיגר על הקובייה הלבנה הזו, שמורכבת פה מ4 עמודי פטריה, כמו שאתם רואים, הייחודיות הזו של האדריכלות של מנספלד, שהיא הבאוהאוז, זה הסגנון הבינלאומי, היא הסגנון הגרמני, המודרניזם המערבי, שנתפס באמת כשיא התקינות והאליטיזם, ופתאום בתוכו לקוד בין תקרה לרצפה, עומד הנפיל העצום הזה. הוא מאוד רזה דרך אגב, הוא מאוד כן. רזה גם. הוא גם לא עומד זקוף כל כך, הוא באמת, נכון, קצת... הוא נפול, הוא מבויש. במבט ראשון אתה חושב שהוא התוקף, הוא מרגיש כמו איזה משהו מאיים, זר, פראי, מכוער, ובמבט שני אתה פתאום חומל אליו, אתה רואה שהוא לא סימטרי, הוא נער לא נער, הוא ללא שם. אולי הדבר היחידי שמייחס לו איזושהי זהות, זה המחרוזת חרוזים הזו שהיא כל כך מזוהה כמשהו אתני אפריקאי, והעירום. העירום הפרובוקטיבי, השחור, בוודאי של הפסל של לוני מול, יחד עם הממדים העצומים והמבט האומלל הזה שבסך הכל יש לו, בסופו של דבר מייצר אצל הצופה כאן, כך אני מניחה מקווה אוהד מרומי, סוג של רגשי אשמה, רגע, למה אני מתייג אותו, למה אני רואה בו כמשהו שהוא הפרעה? אנחנו יודעים התגובות של האנשים שמגיעים למוזיאון? בהחלט, מאוד קשים. אני אספר לך סוד, ולצופים אני אספר סוד. גם בתוך המוזיאון, הפסל הזה שנוי במחלוקת מבחינת המיקום שלו, כי הוא נמצא באולם כניסה ראשי למוזיאון. בעצם יש 4 כניסות למוזיאון ישראל. כל אחת מייצרת פריזמה אחרת לצופה. אם אתה נכנס דרך המעבר המקורה, שנפתח רק ב-2010. נמרוד. לא, נמרוד זה המעבר האמצעי. המקורה, זה שעולה כאן. כן, אנחנו נדבר עוד מעט על נמרוד. הפסל שמקבל את פניך זה פסל של אישה עירומה, מאוד מזכירה בפרופורציות את אפרודיטה או ונוס הקלאסית, היא מהמאה ה-19 של אומן בשם מיול. עירום קלאסי, הווה אומר, ברוך הבא למוזיאון אסקפיסטי, למקום של יופי וקלאסיקה ותפיסה שהיא מאוד מאוד מערבית. לעומת זאת, אם אתה נכנס למוזיאון מהכניסה הראשית הזו, במקום הזמנה לאיזו חוויה אסקפיסטית, יש לך כאן פסל שאומר, אני עכשיו, וגורם לך לחשוב, אולי לייצר אצלך איזשהם רגשי אשמה, לפחות חשבון נפש, אני מביא לך מראה מול הפנים, ואני מתעסק עם אג'נדות חברתיות לא פשוטות, כדי לעורר ואולי להרגיז, ולכן הפסל הזה באמת, יש אנשים שקשה להם עם העירום, בטח עירום לא נימול. עירום הוא ב-DNA של האמנות האפריקאית והמערבית, דיברנו על דוד של מיקלאנג'לו, כך שמבחינת המוזיאון זה גם וגם. זה כמובן נמרוד שעוד נגיע אליו. נגיע אליו. הרביעי? הכניסה האמצעית היא דרך התפוח, אנחנו קוראים לה, הפסל של קלאס אולדנבורג, שמכניס קצת הומור לרצינות של המוזיאון עם התפוח הנגוס, ואז באמת אתה נתקל כשאתה נכנס בנמרוד, נדבר עליו עוד מעט, ואפשר להיכנס למוזיאון גם דרך אגף הנוער. והחינוך לאמנות, כל הנחלים זורמים הימה. אני משתתף במוזיאון שנים רבות, ואף פעם לא עמדתי על המשמעות הזה של הכניסות. מכל מקום, חשוב להבין שהוא עשוי מקלקר. קלקר, עיסת עיתון. איך הביאו אותו לפה, דרך אגב? אז קודם כל, אני במקרה הייתי פה כשחיברו אותו. הוא עשוי משני חלקים. אי אפשר, זה באמת, לא הרבה מקומות במוזיאון יכולים להכיל את הפסל הזה. אם כי הוא הוצג פה בשנות ה-60, שחגגו 60 שנה למדינה, אנחנו עוד מעט יום העצמאות. הוא הוצג בביתן וייסבורד, שכרגע כבר שופץ ואיננו, יש משהו אחר במקום, הוא הוצג במקום אחר. ובאמת היה צריך לפתוח פה את הזכוכית, את החלון הגדול, כדי שאפשר יהיה להכניס אותו ולחבר את שני חלקי הקלקר. אבל הקלקר, שהוא חומר נמוך, שמתחפש לברונזה הצבועה ומשהו שחור, כל כך שונה נגיד מהשי של דוד, של מיקלאנג'לו ההירואי,
חומר הוא המסר באומנות. הבחירה בחומר נמוך היא חלק מהדרכים של אוהד מרומי לדבר על האנשים השקופים, על האנשי השוליים, על האנשים מדרום תל אביב. אבל שוב מקדים אומר, וגם נמרוד החומר ודאי משמעותי שם. ואנחנו נדבר על עוד זה. נגיע. אגב, הוא נקרא הנער מדרום תל אביב. לא נקרא כושי? לא. אבל הוא בהחלט כושי, ואנחנו תכף נשמח לשמוע כושי או כושי? על מקורות המילה כושי במקרא. כושי או כושי, כן. אז בוא נשאר במקרא. אז עמוס, כפי שראינו, מזכיר את הכושיים. אבל למען האמת, במקרא, אני מתעלם ממה שקורה לאחר המקרא. ברגע זה, מספרות חז"ל וספרות ימי הביניים והתקופה החדשה, כי היחס של שחור האור, כך נקרא לזה, המילה כושי, לא יודע, לימדו אותי לא להגיד כושי וכושי, אבל במקרא יש כמובן כושי וכושית, ואין שום בעיה בהזכרת הדברים האלה, כי כוש זה עם, ואפילו אחד מארבעת הנערות מגן עדן, הנער שנקרא גיחון, סובב את ארץ כוש. כלומר, יש ארץ כוש, זה כנראה סודן, אבל בגלל טעות כלשהי בתרגום יווני, זה הפך להיות לאתיופיה. אז זה גם מתקשר ליחס, לצערנו פה גם אל אחינו בני אתיופיה וצבע עורם, אבל נשתדל להתחמק מהסלע הכואבת הזאת. בכל מקום, גם נאמר באחד המקומות שבני חם, אחד מבניו של נוח, הם כוש ומצרים, ופוט וכנען, כלומר כוש הוא בעצם אח של הכנענים שישנם כאן, וכוש ילד את נמרוד. זה לימוד מאוד מעניין בין כוש לבין נמרוד. עכשיו, איפה נזכר כוש לראשונה כאדם בשם כוש או כושית? אשתו של משה. בספר במדבר, הפתעה מוחלטת, לפתע, out of the blue, אם אפשר להשתמש בצבע אחר, נאמר לנו פתאום שמרים ואהרון, ותדבר מרים ואהרון במשה, מדברים כנגד משה, על אודות האישה הכושית אשר לקח. כי אישה חושית לקח. תגיד לי, ואיך הגיבה מרים לדבר הזה? מרים, לפי המדרש או לפי המקרא? מרים... תן לי גם וגם. שואלת לציפורה או למרים? מרים דווקא. מרים האחות? היא יחד עם אהרון מדברים כנגד משה, מדוע הוא הרשה לעצמו לקחת אישה כושית? נדמה לי שנענשה על זה, לא על התפיסה הגזענית הזו. היא נענשה מאוד מעניין, נענשה בצרת, והדיבור נגד אישה כושית, היא הפכה להיות לבנה מאוד למשך שבוע ימים של עונש. ומה התלונה שלהם? ויאמרו, רק אך במשה דיבר השם? מדוע הוא מרשה לעצמו לקחת מישהי מצאצא החמים, משפחת החמים היא משפחה מקוללת, כנען וכו'. רק אך במשה דיבר השם, הלא גם בנו דיבר. והקדוש ברוך הוא יורד אחר כך ונותן להם נאום מאוד מאוד גדול על עמדתו של משה, יתרונו של משה על כל בני ישראל. למשה מותר היה להשת אישה כושית, ומבחינת התורה אין כאן שום בעיה. אבל המקורות שבאו לאחר התורה, וכאן אי אפשר להתחמק מזה, לא הצליחו להסתדר עם אישה כושית, ואז טענו שלמעשה מדובר בציפורה, אשתו המדיינית של משה, והיה קשה להם, מה קרה פתאום במדבר, מתלוננים על כך, נעזוב את השאלה הזו, אבל אם זה ציפורה, למה קוראים לה כושית? ואז אחת התשובות היפות, שהיא כמו שהכושית שונה מכל האחרים, בולטת מכל האחרים, כך ציפורה בלטה ביופייה, ובהתנהגותה נאה מכל האחרים, ובזה פתרנו את בעיית הכושית בדרך הזו. אבל אולי יעניין אותך לדעת שכבר בטקסט מהמאה השנייה לפני הספירה, אני לא טועה, לפני הספירה, כלומר לפני למעלה מ-2200 שנה, תקופה הלניסטית. תקופה הלניסטית, יושב באלכסנדריה יהודי בשם יחזקאל, הוא לא זהה לנביא יחזקאל, יחזקאל שכותב מחזות, לכן הוא קרוי יחזקאל הטרגיקן. כותב הטרגדיות. ויש לו מחזה מאוד מעניין בשם יציאת מצרים. שנכתב באיזה שפה? יוונית. לא בעברית. לא, ביוונית ונועד... ולאיזה קהל? לקהל המקומי, באלכסנדריה. ליהודים? לא, לדעתי גם וגם. אני רואה בעיני רוחי איזה ערב אביבי באלכסנדריה, אנשים נוהרים לתיאטרון או לאמפיתיאטרון, ועליו בתיות ענק, הערב פרמיירה, יציאת מצרים של יחזקאל. זה מחזה ממש, בנוי כמו מחזה יווני. 100 שנייה לפני הספירה. 100 שנייה לפני הספירה. מדהים. מחולק למערכות ולמקהלה וכיוצא בזה, ובין השאר ההתחלה היא שמשה פוגש 5-7 בנות במדיין, ששואל אותם מי הן, עונה לו אחת מהן, כלומר ציפורה, הגעת ללוב, נעזוב את השאלה עכשיו כך, יושבים בה שבטים בני גזעים שונים, כושים, אנשים שחורים. כלומר, במאה השנייה לפני הספירה כבר זהו ציפורה עם אישה כושית, כך שמה שעושים חז"ל מאוחר יותר זה המשך מסורת שהתקשו מאוד בשאלה של אישה כושית של משה. אגב, אם אנחנו במקרא בכלל, יש לנו גם כושים נוספים. קודם כל שם פרטי, כושי, אדם כושי. הנביא צפניה, אם אני לא טועה, הוא צאצא, אביו הוא כושי.
נכון? צפניה. כשם, לא כן, כתואר. דבר השם אשר היה אל צפניה, בן כושי, בן גדליה, בן אמריה, בן חזקיה. כלומר, אדם יכול היה להיקרא כושי, ולא היה בזה שום קונוטציות שליליות. ומצד שני גם, יש לנו כמובן את המשפט המאוד מאוד ידוע בספר ירמיהו, היהפוך כושי אורו ונמר חבר בורותיו. הוא מאוד מצוטט עד היום. כאשר הנביא אומר את המשפט הזה, שאולי פתגם עממי, הוא אומר, כושי נולד כושי, הוא נולד שחור, הוא לא יכול לשנות את אורו. יש איזה סיפור אצל איזופוס, הממשל היווני, שאדם קנה עבד כושי וניסה בכוח להלבין אותו, וזה כמובן לא הלך. כושי הוא נולד שחור אור, וירמיהו אומר, האם כושי יכול להפוך את אורו? האם נמר יכול להפוך את אורו? והתשובה היא לא. אבל לעומת זאת, עם ישראל, למרות שחטאתם, תאכלו כן, זה הנבואה של הנביא ירמיהו. אבל המשפט הזה, היהפוך כושי אורו, הפך להיות לפתגם על מישהו זה אופיו, ולא ניתן לשנות אותו. יש לנו אדם בשם כושי, יש לנו אישה בשם כושית, יש לנו הזכרה של כושים, ויש לנו גם עבד מלך כושי, מישהו שחילץ את ירמיהו מן הבור. כאשר ירמיהו דיבר בחריפות בסוף ימיו של המלך צדקיהו, כנגד המלך צדקיהו ועל החורבן האפשרי, הוא שלח לבור, ומי שהוציא אותו מהבור, קרוי עבד מלך הכושי, איש סריס מבית המלך. והוא הולך לירמיהו, יורד לבור, שם בדים מתחת לאצילי ידיו, או בית השחי, ומעלה אותו מן הבור. בית מאמינה, בזכות זה הוא נכנס לגן עדן בחייו. הכושי הזה, האיש הכושי הזה, הוא בין אלה שמעולם לא מתו, ועברו לגן עדן בדיירקט. יש עוד כושי אחד, נסיים ברשימת הכושים. בספר תהילים יש מזמור שפותח במילים שיגיון לדוד. המילה שיגיון זה כנראה סוג של מוזיקה, או סוג של מנגינה, או דרך ביצוע, אשר שר לשם על דברי כוש בן ימיני. כוש בן ימיני, לך תדע מי זה. אבל מילה ימיני, שבט בנימין, מזכיר לנו מישהו מפורסם משבט בנימין, וזה המלך שאול, ושרדף את דוד. אז לפי המדרש, כוש בן ימיני הוא שאול, ואז מדרש אחד פותר את כל הכושים באותה נשימה. הכושית שמרים דיברה בהם זה למעשה ציפורה. העבד מלך הכושי הוא לא הכושי, אלא צדקיהו עצמו. כמו שהכושי משונה באורו, כלומר שונה באורו, כך צדקיהו היה שונה בהתנהגותו. וכוש בן ימיני זה שאול, שגם הוא היה שונה בגובהו מכל האחרים. בקצרה פתרנו את הבעיה של הכושים במקרא, במדרש על ידי כך שבסך הכל זה לא ממש כושים, אלא אנשים מיוחדים שבולטים בהשוואה לכל האחרים. לא שאנשי המזרח הקדום היו בהירי אור, הם לא היו שוודים אתיופים, אלא עדיין לא היו כושים, לא היו שחורים. במילה מוזר את המילה זר. במילה מוזר את המילה זר. כן, הזר הוא מוזר, הוא אחר. הזר הוא מוזר, הוא אחר. זה מעניין עד היום הזה, אני חושב, בכל העולם כולו. אם אני זוכר את אנשים מתקשים לקבל את הזרים. מתקשים וגם את שחור האור. אם אני נזכר במה שקרה במהלך ההיסטוריה, יש לי כמה מקורות בו שאני לא רוצה לצטט אותם, שמתייחסים בצורה מאוד משפילה אל האדם שחור האור, וכנראה בתקופה שבימי הביניים בעולם הערבי הוא נתפס כדבר, כעבד למעשה, ויותר מאוחר סוחרי עבדים וכל מה שקרה בארצות הברית. כן. אז זה את תוכל לדעת טוב ממני לספר בעצם. כן, אז באמת נורא מעניין הגלגול הזה שהמילה כושי עברה. כמו שאמרתי, אני גדלתי על כושי כלב כת, על לעשות עוגה כושית. כן, לא הכרתי. אני מכירה על הנכד שלי את לאה גולדברג, את דירה להשכיר, אז יש שם חתולה כושית. לא שינו את זה עכשיו לאחרונה? לא, זה דווקא מתקבל, אבל באמת מבחינת כושי פתאום, כן, עברנו למילרי, כושי, כמילת גנאי, ההיפוך הזה קורה באמת בכך שנות ה-60 של המאה ה-20, עד כדי כך שבחוק זה נחשב לאמירה גזענית, זאת אומרת, אדם נענש. יש כמה סיפורים ספציפיים של עונש על הוצאת השם הרע, לקרוא למישהו כושי, כן? יש לנו את, אמרת שכושי זה גם שם, יש את כושי שזה כשם חיבה דווקא, כושי מרימון, שנפטר לפני כמה חודשים. זה שם בדרך לאילת שם. בנגב שם, כן, בכביש 101. אז הוא תימני שסיפר שקיבל את הכינוי כושי, דווקא ממקום של חיבה. אז זה באמת מטלטל לראות איך, יחד עם המילה ניגרו, בעיקר באמת בארצות הברית, שם הגזענות והיחס
שחורים הוא מאוד מאוד בעייתי, קיבל קונוטציה שלילית, והמילה כושי זוהתה עם המילה ניגרו, שזה בא בנגרו בספרדית, ניגרו, שחור, ואסור להגיד ניגרו, גם בארצות הברית, וכושי בארץ, זה בהחלט הפך להיות משהו שמזוהה כמילת גנאי. אבל היום, מה החליפו? או שחורים או, כן, או אפרו-אמריקאי, כן. זה נשמע פוליטיקלי קורקט, אבל זה באמת כל כך עצוב ומטלטל לראות כמה הגזענות עם כל הרשימת הערכים המקסימה שהקראת בהתחלה של בין אדם לחברו ובין אדם להוריו וכן הלאה וכן הלאה, לא נהסלחה של הגזענות מימי המקרא ועד היום יש את האתגר הזה לנסות ולראות את כל האנשים שווים. אז באמת אוהד מרומי זועק על הדבר הזה. הזכרנו את הקרמבו שקראו לו כושי בזמנו, גם את נכון, היה גם קרמבו כושי. אני הכרתי הרבה כלבים בשם כושי. נכון. זה ממש היה... בדרך כלל כלבים שחורים, זה קונוטציה חיובית. משהו משתנה, אז ברור לי עכשיו מה שאוהד מרומי, אגב הוא לא גר בארץ עכשיו, נכון? בניו יורק. בניו יורק, ועדיין יוצר? כן. הוא יוצר, העבודות שלו הן הרבה יותר מינימליסטיות, מופשטות, יש בהם אלמנטים אדריכליים מאוד חזקים, אביב אדריכל. זאת עבודה קצת יוצאת דופן בגוף העבודות שלו, אומן מאוד מאוד רב-תחומי ובין-תחומי ומגוון. והעבודה הזו כבר יותר מ-20 שנה. מי הביא את זה לכאן? תרומה? זו תרומה אנונימית, כאמור. שום דבר לא אנונימי. מצאתי בגוגל באיזשהו מקום את השם שלו, אבל הוא ביקש להיות אנונימי, אבל הקדיש את זה, כמו שסיפרת לי, אתה גילית, לילדי המזרח התיכון, שזה מאוד מאוד יפה. הוא הקדיש את זה ל10 ילדים שהם ילדיו הפיזיים וילדים מאומצים, ולילדי המזרח התיכון, וזה כתוב פה. צריכים להדגיש את העובדה, זה מעניין. זאת אומרת שאתה נכנס למוזיאון ובאת והתלבשת יפה ורצית לקבל איזה מקום של אסתטיקה ויופי. בהחלט יש הרבה מאוד תערוכות וזה כוחה של האמנות שדווקא רוצים לנער אותך, לחשוב מחדש, ובאמת העבודה הזו בסופו של דבר זועקת את זעקתם של האחרים, של הזרים, של האנשים השקופים, של האנשים שמודרים. אולי צריך לשים בחוץ פתק אזהרה לאנשים בעלי השקפה דתית או צניעות מוגזמת, תקשיב, יש עירום בכל מקום במוזיאון. זה נכון, אבל לא דומה עירום לעירום, אני חושב. לא דומה העירום של הגברת שם למטה, לא יודע, אינני יודע. בכל מקרה, לא נהיה דיני נפש יותר מדי, אבל המבוכה... המבוכה קיימת, וזה טוב שכך, כי היא באמת מבקשת לטלטל ולעורר למחשבה. אוקיי, אז בוא נאמר עוד משהו על שחורים, ועל שחורי אור, ועל יופי שלהם. בבקשה. שיר השירים. ממש בתחילת שיר השירים, הראיה אומרת, שחורה אני ונבה בנות ירושלים, כאוהלי קדר כיריעות שלמה. כמו אוהלים של הרועים שם, שהאוהלים הם דרך כלל כהים, ירוק כהה או שחור, והיא מתגאה בזה. שחורה אני ונבה. כלומר, לא רק שהיא שחורה, היא גם נבה, משום שהיא בשמש, בחוץ. והיא אומרת, אל תראוני שאני שחרחורת שזפתני השמש. כלומר, היא כל הזמן בחוץ, בניגוד לבנות ירושלים, הלבנוונות האלה, שיושבות מתחת לפריון והולכות בחוץ עם מטריה וכו' וכו', היא מתגאה בזה שהיא שחרחרה, כלומר, בשביל שיר השירים, להיות שחרחר, זו מחמאה. יפה, יפה. אגב, את יודעת, המילה שחרחר, כמו ירקרק, כמו אדמדם, לא, נתונה בוויכוח. האם ירקרק זה קצת ירוק, או ירוק כהה? האם אדמדם זה אדום כהה, או זה אדום בהיר? זה קצת ויכוח. בכל מקרה, שאני עובר ברמזור אדום, אני אומר לי שעברתי בצהוב... באדמדם. אדמדם ובצהבב. זה נכון. אז היא גאה מאוד בזה, אבל מעניין שהסיסמה של Black is Beauty, היא מאוד מופיעה בהרבה מאוד, ראיתי בהרבה פוסטרים, בהרבה יצירות, שלהיות שחור זה פשוט יפה. שחורה אני ונבה. אבל כדרכה של היהדות, היה קשה לה עם זה. שוב, משום שביהדות הביתר מקראית, אין מה לעשות. השחרחרות והשחרות לא נתפסה תמיד כדבר חיובי. אז המדרש, את המילים שחורה אני ונבה, עוקר מן ההקשר של הבחורה ויופייה של הבחורה, ועובר לעניינים היסטוריים יותר, כשהרי שיר השירים זה שירת אהבה האולטימטיבית בין אלוהים לבין עם ישראל, כנסת ישראל, רעייתו, גם הנצרות דרך אגב, ואז הם טוענים שחורה אני ונבה. שחורה אני בים סוף, שנאמר ויאמרו על בים סוף, כלומר התנהגנו בצורה גרועה, ונבה אני בים, שנאמר זה לי וענווהו, כלומר אני שחורה ונבה בעת ובעונה אחת. אבל שחורה זה השלילי, ונבה זה החיובי. שחורה אני בחורב, שנאמר יעשו עגל בחורב, זה בניית העגל
ליד הר סיני, מעמד הר סיני, ונבע אני בחורב, שנאמר, כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. כלומר, המדרש לא מקבל את התפיסה ששחור זה יפה, אלא שחור זה שלילי. התנהגות שחורה היא התנהגות פגומה, בניגוד לנבע שהיא חיובית, ואני לא אתחמק מן העובדה שכנראה גם חכמינו המשיכו את הקו שיותר מאוחר פותח בצורה מאוד מאוד קיצונית. זה בהשפעת עולם הלניסטי. כך אומרים כולם, כי בעולם ההלניסטי, השחור האור, כבר רמזתי לזה, נתפס לשלילה, כמעט תת-אדם. משהו נחות. כמעט תת-אדם, נחות, עבד וכיוצא בזה, וחז"ל היו אנשי הזמנים שלהם, והם קלטו את התפיסה הזו מסביב, ולכן ההתייחסות היא קצת שלילית. אני רוצה עוד שני טקסטים להביא פה, לי בהקשר הזה, כי אנחנו מעשירים את הידע שלנו. דבר אחד, מאוד מעניין לדעתי, אפילו הומוריסטי קצת, וזה מופיע במשנה, מסכת נדרים. מסכת נדרים מדברת על אדם שנודר נדר, והוא חייב לקיים את הנדר. אם אדם נודר נדר, אין דרך אחרת, אלא אם הוא הולך אל בית דין, כל 3 אנשים זה בית דין, את, אני ודניאלה זה בית דין, הולך לבית דין ואומר, תראו, נדרתי נדר, אבל לא ידעתי בזמן שנדרתי שכך וכך וכך יקרה. כי לו ידעתי, לא הייתי נודר. למשל, אדם יכול לדור, לא לאכול בשר שנה שלמה, מסיבה כלשהי, ולמחרת מודיע לרופא, אתה חייב לאכול בשר בגלל חוסר בוויטמין B12. אז הוא הולך לבית דין, ברזל, סליחה, לא ידעתי, לו ידעתי שהרופא היה מורה עליי, אז יש פה דיונים שלמים איך אדם יכול לבטל נדר. והנה מובא שם סיפור על אדם שנדר, אני לא אתחתן עם מישהי כי היא מכוערת. אחר כך הוא נודר, אני לא אתחתן עם מישהי כי היא שחורה, או לא אתחתן עם זאתי כי היא נמוכה. ואז מסתבר בעצם שהיא לא מכוערת אלא נאה. מסתבר שהיא לא שחורה אלא לבנה. מסתבר שהיא לא קצרה אלא ארוכה. האם הוא יכול לשאת אותה? התשובה היא כן. אני בעד לשאת גם מכוערות וגם... לא משום שהקורה הפכה להיות יפה, ולא משום שהשחורה הפכה להיות לבנה, אלא משום שהוא נדר נדר בטעות. אבל בתוך זה עולה כבר שהשחור הוא גזעני. שלילי. אני לא נושא אותה לאישה כיוון שהיא שחורה. יהודיה שחורה מן הסתם. עכשיו באותו הקשר, אני רק אביא את זה בשביל העניין, מעשה באדם אחד שנדר מבת אחותו. אני לא אתחתן עם בת אחותי, משום שהיא מכוערת. ונישואים לבת אחות היה דבר נהיה מקובל. אני לא אשא את בת כי מכוערת. מה עשה רבי ישמעאל? הכניס אותה לביתו, ייפה אותה, ואז שואל אותו, נדרת מזאת? אומר לו, לא. ואז הוא השיא אותה לבת אחותו. לפי מסורת אחרת, הוא עשה לה שן של זהב. שן של זהב, אני לא יודע אם היום זה הוא מושג תלוי תרבות אבל תלוי תרבות. משתנה. עוד מקור אחד, בספרות חז"ל, בעל משמעות הלכתית. אני לא יודעת כמה מקיימים אותו, אבל יש לו אפשרות הלכתית, וזה עניין של ברכות על ראייה. אדם שרואה דבר מיוחד צריך לברך. מי שרואה את הים, אחרי שלא ראה אותו, מי שרואה ברק, מי שרואה, במקרה זה אנשים מיוחדים. אמר רבי יהושע בן לוי, הרואה את הבהקנים, אומר, ברוך משנה הבריות. מה זה בהקנים? בהקן זה אדם שיש לו כתמים לבנים על הגוף. אני לא יודע אם זה מחלת עור, או זה סוג מסוים של פיגמנציה. אז אדם שיש לו כתמים לבנים, אנחנו מכירים אנשים כגון אלה, מברך, ברוך, משנה הבריות, כי האדם הזה הוא שונה הבריות אחרות. אבל פה אומרים בקושי, איך אתה אומר משנה הבריות? יש הלכה אחרת. הרואה את הכושי, ואת הגיחור, גיחור זה אדם אדום מאוד, ואת הלבקן, הלבקן זה שערו לבן, עיניו אדומות, אורו מאוד לבן, אנחנו מכירים לבקנים, ואת הקיפח, פה יש ויכוח אם קיפח זה אדם גבוה מאוד, או קיפח זה אדם עם קרס גדולה מאוד, והרואה את הננס, כלומר, אדם נמוך מאוד, ואת ההדר ניקוס, אדם מלא יבלות על הפנים, אומר, ואת המוכה שכין, ואת הבהקן, אומר, ברוך דיין אמת. כלומר, על כל אלה אומר, ברוך דיין אמת, כאילו רואה מול עיניו איזה אסון שצריך לברך עליו. אדם גמד, אדם ענק, אדם... אז לכאורה יש פה איזו מחלוקת. האם על בהקן מברכים ברוך משנה הבריות, כי הוא שונה מאחרים, או מברכים ברוך דיין האמת, כי זו בשורה לא טובה. והתשובה היא תלוי. אם הוא נולד בהקן, אז אומרים משנה הבריות. אם זה קרה לו במהלך החיים, ברוך דיין האמת, כי יודעת, ברוך דיין האמת זה לא רק לנפטרים. ברוך דיין האמת מברכים על כל דבר לא טוב שנתקלים בו, ולא רק על מוות. ואגב, ממשיכים בהמשך, מי שרואה פיל או קוף, מברך ברוך משנה את הבריות, לא יודע למה, אבל ראה בריות טובות וילנות טובות, אומר ברוך שככה לו בעולמו. ואפשר גם לברך על אישה יפה,
מסופר על אחד החכמים שנתקל באישה יפה, לא יהודייה, וברך על היופי, משום שהם ידעו להעריך גם יופי, ובתחום הברכות הזכירו גם את נושא הכושי. מברכים עליו, ברוך דיין האמת. מצטער, זה מה שקורה פה. כן, עניין החריגות. אבל עניין היופי באמת יכול לקשור אותנו לבנו של כוש, נמרוד. נמרוד. משום שדיברנו קודם על ההשפעה של המרחב המוזיאלי והאדריכלות של המוזיאון והמיתוג של המוזיאון כאיזה מעוז התרבות המערבית, אז באמת אפשר לקשור פה לאחר ולזר את נמרוד שמוצג בקומה מתחתנו. של דנציגר. של יצחק דנציגר שמגיע מגרמניה לארץ. ובאמת נותן איזו אלטרנטיבה אחרת למושג יופי. אם אתה דיברת על כל מיני תפיסות של יופי, שחורה, לבנה וכן הלאה. אז נמרוד הוא גם סוג של אנטי גיבור. דיברנו על מיקלאנג'לו, דוד שהוא הגיבור, למרות שגם דוד הוא סוג של אנדרדוג, כי דוד הוא החלש שנלחם נגד החזק, כן? אבל הוא מקבל את האידיאליזציה של התפיסה הקלאסית. דיברנו על האחר, הנער מדרום תל אביב, ונמרוד, שהוא, יש לו קונוטציה שלילית וכמובן במקרא, אויבו של אברהם, גיבור ציד, אליל, מתואר בכניסה הראשית למוזיאון, האמצעית שרוב דרך אגב האנשים באמת מגיעים מהתפוח, כמו שקראתי לזה קודם, אל מול אגף לאומנות ותרבות יהודית, יש איזו התרסה, איזה דיאלוג מעניין שנוצר, כאשר באמת דנציגר ב-39, כן, 1939, עוד לפני קום המדינה, בשנים האלה שהזהות העברית בארץ ישראל מחפשת לקרום עור וגידים. והכנענים וכל כיוצא בזה. נכון, הוא מאוד מזוהה עם הכנענים. כן, נחום גוטמן וראובן רובין מייצרים את החלוץ השזוף השרירי כאיזה מין תשובה ליהודי הגלותי שפתאום מקבל גוף. בא דנציגר ומביא איזו אלטרנטיבה אחרת של פסל, של נער, נורא מעניין את ההשוואה, והם נמצאים אחד מעל השני, כן, שניהם נערים, שניהם לא סימטריים, שניהם לא נימולים. זה מקלקר ועיסת עיתון, והוא מאבן חול נובית, שמגיעה מפטרה, משום שבאמת כמובן המטרות הן שונות. יש לנו את הדמות הזו עם ההשפעה המצרית, כמו איזה הורוס עם הנץ על הכתף, כן, הוא צייד, עם המבט הדרוך, המאוד מאוד לא מערבי. זה גם שותף אולי לשני האנטי גיבורים האלה, למובן הזה שהם אלטרנטיבה לגיבור שהוא לא מערבי, לא קלאסי, וכל אחד לוקח לאיזשהו מקום אחר. שניהם מתריסים, אין ספק. שניהם מתריסים. אוקיי, בואו מורדים. קדימה. כן, נחזור לא, נחזור לפרשת קדושים. כן. אחד הדברים שציטטנו היה המשפט ואהבת לרעך כמוך. אנחנו נשארים בזמנו, אמר רבי עקיבא, נכון? כי יש מאמר כזה, מופיע במדרש הקדום ספרה, אמר ואהבת לרעך כמוך, רבי עקיבא אומר, זה כלל גדול בתורה. כלומר, מזה נגזרים הרבה מאוד עקרונות. אם אתה אהבת את רעך כמוך, עם כל הקושי מיד לדבר עליו, אבל לא כולם יודעים שבן עזאי מתנגד ואומר לא. יש כלל גדול מזה. הכלל הגדול ביותר הוא לא ואהבת לך כמוך, אלא זה ספר תולדות אדם, וזה הפסוק מקראי שבו נאמר שכל האנושות כולה באה מהאדם הראשון. לדעתו של בן עזאי, זה הכלל הכי חשוב, שכל בני האדם, לא רק ואהבת לרעך כמוך, כי פה עלינו לי על מוקש, מה זה רעך? שאומר התורה על רעך כמוך. האם הכוונה באמת במשמעות העברית המודרנית רק רעה, ידיד, או רעך הוא לעצם כל אדם בעם ישראל, או כל יהודי בכל העולם כולו, מה הם הגרים, ובכלל, אם זה כל יהודי, או רק כל יהודי בעולם כולו, או רק ישראלי, או רק ישראלי יהודי, מה זה רעך? לפי רבי עקיבא, כנראה רעך, זה באמת רעך, כמו שאומר הרמב"ם אחר כך, וכך פירשו בעקבות הרמב"ם, מצווה לאהוב כל אחד ואחד מישראל. ואחר כך הגאות המימוניות שבה מאוחר יותר אומר, רק אם הוא רעך בתורה או במצוות. צמצמו את זה. ואהבת לרעך זה לא אני וכל אדם שאני רואה ברחוב, זה רק אדם ברחוב שאני רואה אותו עם כיפה ואני יודע שהוא שומר תורה ומצוות. ויש פה כמובן צמצום הולך לדאבוני. כמה חבל, כן. לדאבוני, אני מצטער בתור יהודי מודרני. אבל זה הכיוון שהדברים האלה הולכים. והקושי הגדול של אהבת לרעך כמוך, באמת, אתה לא יכול לאהוב את האחר כפי שאתה אוהב את עצמך. עם כל הכבוד, אדם עדיין דואג לעצמו, לבריאותו, לרווחתו. איך אני יכול לאהוב מישהו אחר באותו אופן? ולכן בא הפירוש המאוד ידוע, בסיפור הידוע, על איזה אדם שבא להתגייר. מעשה בנוכרי אחד שבא לפני שמאי, אמר גיירני, בתנאי,
שתלמדני את כל התורה כולה, שאני עומד על רגל אחת. כלומר, תן לי כלל אחד ותגייר אותי. מה עשה שמאי? דחף אותו באמת הבניין שבידו. אמת הבניין זה הכלי שאיתו מודדים את היושר של קיר, הוא זרק אותו החוצה, הוא לא מוכן לגייר אדם בתנאי הזה. בא לפני הלל, גייר אותו. מה אמר לו? דבר אחד בלבד. מה ששנוא עליך, לא תעשה לחברך. זה בארמית. מה ששנוא עליך, לא תעשה לחברך, זה הכלל. והשאר הוא אומר לו, השאר זה הפירוש. לך תלמד לבד. כלומר, העיקרון הוא לא לעשות לאחר מה שאתה... פעם צריכה לראות אותי שאני חונה. אני כל כך משתדל לחנות בין הפסים, כדי לוודא שלא חסמתי מישהו. לא כולם עושים כך, אבל למשל, סליחה שאני מדבר בעצמי, אבל זה בשבילי ביטוי של לא לעשות לאחרים מה שאני שונא שיעשו לי. אז זה העיקרון. אבל שוב, גם בדבר הזה הולכת המסורת וחונקת את זה. לכאורה, רעך, כל שכן שלי, ניקח את הדוגמה שהבאתי, או כל אדם ברחוב, או כל אדם בעולם כולו, לא. רש"י אומר, מה זה ששנוא לחברך לא תעשה? מי זה חברך? חברך זה רעך, זה האלוהים. מה ששנוא האלוהים, אל תעשה. זה לפי רש"י, הפירוש של דברי הלל. מה ששנוא לא, הוא חברך, כי יש פסוק שמזכיר את אלוהים בשול רע, מה ששנוא לאלוהים לא תעשה, ואז הוא צמצם את כל הדברים האלה למסגרת מאוד מאוד מוגבלת. ואז שאר הדברים הם פירוש, מה שאלוהים שונא, גם אתה חייב לשנוא. אם זה שקר, אם זה רמאות, כל דבר אחר. זה צמצום של כל הדברים עצמם, אבל פה אני רוצה להזכיר בכל זאת, מאוד מעניין. חנן פורת, זכרו לברכה, הצליח להעביר בכנסת חוק בשם חוק לא תעמוד על דם רעך. המילים לא תעמוד על דם רעך מופיעות בפרשה שלנו. והפירוש הוא כמובן, אם אתה רואה מקרה שעומד אדם סכנת נפשות, אתה חייב לנסות להציל אותו, ואני קורא לך את לשון החוק. מדינת ישראל, חוק לא תעמוד על דם רעך תשנ"ח, 1998. חובה על אדם להושיט עזרה לאדם הנמצא לנגד עיניו, עקב אירוע פתאומי, בסכנה חמורה ומיידית לחייו, לשלמות גופו או לבריאותו, כאשר לאל ידו להושיט את העזרה מבלי להסתכן או לסכן את זולתו. ועל פי החוק אפשר להביא אדם לדין, אני לא יודע אם כבר עשו את זה, ולתת עליו קנס על כך שהוא ראה. וכאן רעך זה כל אדם ואדם ללא כל קשר, בניגוד לרעך של רש"י, שזה מצמצם את זה אך ורק, וזה אחד הדברים המעניינים בפרשה שלנו, שיש הרבה פעמים רעך וגם הרבה פעמים גר. זה גר? כן, נוכרי לכל דבר. הבכתי אותך, כי השאלה התשובה צריכה להיות לפי מי גר, לפי המקרא, או לפי המסורת שבאה בעקבותיה. כי גם פה, וזה היפה בדברים שאנחנו עוסקים בהם, שאתה רואה את ההתפתחות של מושגים במסורת היהודית, כושי כושי, רע רע, גר גר. במקרא חד וחלק. גר הוא אדם שאין לו זכות על שטח, הוא לא תושב. הוא גר במקום, הוא משתלב בחיי הכלכלה שלו והחברה שלו, אבל אין לו, בניגוד לתושב, אין לו נחלה, זה הגדרת גר. הראיה הפשוטה, נאמר במפורש לעם ישראל שהם יהיו גרים במצרים. נאמר לאברהם, ידוע, תדע כי גר יהיה זרעך בארץ מצרים. היינו גרים במצרים, לא התגיירנו למצרית, לא הפכנו למצרים. גרנו במצרים, אבל לא היינו שם בעלי רכוש. ואברהם עצמו אומר, לאנשי חברון שהוא בא לקנות אדמה, שהוא גר ביניהם. כלומר, גר פירושו אדם זר שמתגורר איתך, והתורה 36 פעמים דורשת להתייחס בצורה חיובית אל הגר. נאמר על האלוהים, עושה משפט יתום ואלמנה, ואוהב גר, לתת לו לחם וסמלה. ואהבתם את הגר. כל הזמן התורה, 36 פעמים. מצוות אהבת הגר, זאת מצווה. מצוות אהבת הגר, ומי זה הגר? זה נוכרי שגר איתך. כן. זה לא מי שעבר את כל המנגנון של גיור, מה שקרא גר צדק, זה. מבחינה מקראית הוא הגר. וגם מה שקורה בדרום תל אביב ובשאר המקומות בארץ, יש פה הרבה מאוד גיירים, והתורה דורשת לאהוב אותם. מה נעשה? והמדרשים והפרשות המאוחרת יותר הלכה לכיוון אחר. ואיפה שהוא, מי יודע מתי, במהלך ימי הבית השני, פתאום המושג גר הופך, כמעט מתהפך, הופך למשהו לגמרי אחר. אולי הניצנים הם מגילת אסתר, אם את זוכרת. בסוף מגילת אסתר,
פורים כבר הרבה מאחורינו. בסוף מגילת אסתר נאמר שרבים מעמי הארץ מתייהדים כי נפל פחד היהודים עליהם. כלומר, בעקבות הגזרה של ההיתר של אחשוורוש להכות באומות העולם, הרבה מתייהדים. זו פעם ראשונה שהמושג מתייהדים מופיע במקרא, אולי פה כבר הכוונה היא באמת שהם מצטרפים לא רק, הם מצטרפים לדת, הדת היהודית. אולי, אינני יודע. אבל לאחר מכן, בתהליך שלא ברור לנו איך הוא התרחש, בימי הבית השני, פתאום גר זה גר צדק. זה אדם שהולך לבית דין, גבר או אישה, מודים שראו את האור ביהדות ורוצים להצטרף ובוחנים אותם. את יודעת מה אומרת מסכת גרים? זו איזו מסכת מפורסמת שעוסקת בענייני גרים. הרוצה להתגייר לא מקבלים אותו מיד, אלא אומרים לו, מה לך להתגייר? הרי אתה רואה את האומה הזאת, העם הזה נמוכה, סגופה מכל האומות, חולאים רבים, ייסורים, ונהרגים בגרירת המילה ועל הטבילה, ולא נוהגים שאר. למה אתה רוצה את זה? ואם הוא אומר שהוא רוצה, אז מיד, על המקום, מיד מקבלים אותו, מורידים אותו לבית הטבלה, טובלים אותו, מלאים אותו, ומיד הוא הופך להיות. זו הייתה ההתחלה. היום, כידוע לך, התהליך הוא ארוך מורכב, אולפן גיור ולימודים ובדיקות, והמסכת גרים, תוך חיבור שדיברתי עליו, גם אומר, מי שמתגייר מתוך אהבה לאישה, זה לא אהבה, משום שהוא פוחד, משום שיש לו חשבון כלכלי, זה לא גר. גר צריך להיות אך ורק מי שמתייהד מתוך אמונה. מודעות ואמונה, ולפעמים קשה מאוד לרכוש את זה. ולהוכיח את זה. ולהוכיח את זה. איך אתה יכול להוכיח? ואז מתעוררת השאלה הגדולה, אם אדם מתגייר, אחר כך הוא מפסיק לשמור מצוות, הוא מעמיד פנים שהוא מתגייר, לאחר מכן הוא לא משמע. שאלות מורכבות, נגענו בעצבים חשופים מאוד פה במדינה הזאת שלנו, אבל ודאי לא. מצוות אהבת הגר, ואני מתאר לעצמי שאת חולה בזה, אולי אני טועה, לכלול באהבת הגר גם להכניס אומנים שחורי אור למוזיאון, או זה לא? בוודאי, אין לנו פה כאלה. יש לנו, בוודאי. לא ראיתי. קודם כל, בכל סצנת האומנות כמובן, גם עוצרים וגם אומנים שחורים הם מאוד בקאנון, אבל העבודות שלהם מתעסקות באפליה, בתחושת באמת גזענות. יש לנו באוסף הקבע באומנות מודרנית את אחד האומנים השחורים הראשונים שזכו באמת הערכה מאוד גדולה, וזה ז'אן מישל בסקיאט, שאנדי וורהול, אם שמעת עליו, העלה אותו ככה בשנות ה-80 של המאה ה-20. פופ ארט, מרילין מונרו, אלוויס פרסלי. לא, זה עם האקווריום עם נע על ספורט ישנה, לא? נע על ספורט ישנה, למעניין בתור למי אתה מתכוון? לא יודע. אקווריום אולי אתה מתכוון לדמיאן הרסט, שעשה דרך אגב את העבודה של העיגולים פה מאחורה, שהכניס חריש לאקווריום. הבורות שלי, סתם, ניסיתי להרשים. אבל באמת יש לנו, קודם כל בואו נתחיל מזה שיש אגף שלם של אומנות לא מערבית, אולם שלם, גלריה לאומנות אפריקה, לאומנות אוקיאניה, כל מיני תרבויות לא מערביות במוזיאון ישראל, ודווקא באמת האגף של אומנות אפריקה, מה שאני אוהבת בו זה שהוא בנוי, גם הוא לא עושה הכללה של המושג שחור, משום שיש הרבה מאוד עמים והרבה מאוד תרבויות בתוך אפריקה. כן, יש את המסאי ויש את הטוצי ויש עשרות. ואם אתה הולך למוזיאון, לגלריה של האומנות האפריקאית, אז אתה מקבל במלוא ההדר והכבוד את נכסי צאן הברזל של התרבות האפריקאית, אז זה דבר אחד. חוץ מזה יש אומנים מודרניים. אז הזכרתי את בסקיאט, שעושה עבודה, הוא בא מהעולם של הגרפיטי, הוא באמת מאוד צעיר, אבל בהחלט אומן שמתעסק בגזענות, אבל אומן אפריקאי מאוד מוערך ומוכר, העבודות שלו נמכרות במיליונים, כן? לא מזמן הייתה פה תערוכה של רשיד ג'אנסון, תערוכה מתחלפת, אומן אפריקאי כאן במוזיאון, אינקה שוניברי, אנה צ'וי מאומנים ניגריים, זאת אומרת, אומנים שחורים בסצנה של האומנות, שהאומנים ושוחרי תרבות הם אנשים פלורליסטים, הם אנשים בדרך כלל לא גזעניים, בהחלט מקובלים. הביאנלה לאדריכלות האחרונה בוונציה, היא בנושא הסטריאוטיפ של השחורים, זהו, אבל הם זועקים את הזעקה, אותם אומנים שחורים. כלומר, עדיין אפליה קיימת. אפליה קיימת. בהחלט, ותראה, זה מקום של כבוד, כיבד פה הנער מדרום תל אביב, בזכותו של אוהד מרומי, שבגלל הרפלקס הזה שהתפתחנו בו, של המבוכה, מבקש לייצר אצלנו מחשבה שנייה, רגע, למה אני נבוך? למה לא? למה אני רואה בו ברור. אחר? זה מראה מול פניך ש... נכון, ואם אנחנו,
צמצמת קודם את המושג של ואהבת לרעך כמוך לפחות ולפחות משהו אוניברסלי. המסורת צמצמה את זה. המסורת, סליחה, כמובן. אז אני אשמח לפתוח את זה באמת חזרה בזכות עוד עבודה שנמצאת פה בגלריה הזו הספציפית, במה שנקרא אולם כניסה עליון. זה לא בדיוק גלריה, זה ככה בדרך למוזיאון, אבל בהחלט יש פה עבודה אוצרותית של לחבר בעצם 3 יצירות גדולות אחת לשנייה, שיש ביניהם מכנה משותף. אז בעצם ככה ממש מאחוריך בזווית העין, אני כל הזמן רואה את העבודה של נתן קולי, אומן בריטי, שבשלטי ניאון לונה פארק סטייל, מזכיר ככה שלטי ירידים עם האורות הצבעוניים, כתוב Gathering of Strangers. Gathering of Strangers זאת אומרת, כינוס של האחרים או של הזרים, התכנסות של השונים. במובן החיובי, גם המוזיאון כמרחב שמחבר בין אנשים שונים, שחורים ולבנים, יהודים וערבים, מבחינה מגדרית, מכל בחינה, נפגשים פה אנשים שהמכנה המשותף שלהם זה שהם שוחרי תרבות והם באו לעולם רוחני, מוזיאון כמרחב שמאחד אחרים. הצבעוניות באה לסמן את הגיוון ואת כל ה... בדיוק, וגם המוצגים עצמם במוזיאון ישראל הם באמת מוצגים של תרבויות שונות, דיברנו על אמנות לא מערבית ואמנות מערבית, עתיק וחדש, זאת אומרת משהו שהוא מאוד פלורליסטי, מאוד שוויוני, באמת איזשהו תיקון, איזשהו צדק חברתי שאוהד מרומי קורא אליו. אמרת 3 יצירות? הפסל וזה, ומה היצירה השלישית? למעשה, אם תסתכלו טוב, מאחורי הנער מדרום תל אביב יש ציור מאוד מאוד גדול מסדרת הנקודות של אמן בריטי בשם דמיאן הרסט, אמן חי, שמאוד מגוון. בין השאר, למרות הגיוון שלו בעבודתו, יש לו כ-1,400 ציורים של נקודות. אז קודם כל, מבחינה, בואו נעזוב רגע את המסר, אני מיד כמובן אתייחס למסר. מבחינה אוצרותית יש כאן חיבור מאוד נחמד בין 3 העבודות בעניין הנקודות. יש לנו את החרוזים הצבעוניים על צווארו של הנער מדרום תל אביב. יש לנו את מנורות הניאון של נתן קולי, שגם כן עיגולים צבעוניים, ויש לנו את הנקודות של דמיאן הרסט. לא תאמין, אבל דמיאן הרסט, כל האובססיה שלו עם נקודות, יש לו כאמור 1,400 יצירות בגדלים שונים. זאת מאוד גדולה, יש אפילו יותר גדולות ויש גם קטנות, שמה שמשותף לכולם זה שזה מצויר ביד, אני אומרת זה, משום שהוא והעוזרים שלו מציירים, וזה לא שבלונה או משהו תעשייתי, כששום צבע, רפרטואר של הצבעים שאתה רואה בציור הזה, אינו חוזר על עצמו. יש לנו מגוון אדיר של צבעים, אנחנו מדברים היום על שחורים ולבנים. אמנם המוטיבציה של דמיאן הרסט לעסוק פה במגוון הצבעים היא לא באה מהאג'נדה החברתית של צדק חברתי, ממש לא. הוא מתעניין בנקודות האלה, זה מגיע עוד מאיזה דלת שאבא שלו צייר כשהוא היה ילד עם נקודות, דרך עניין אובססיבי שלו בתרופות. יש לו מיצבים שלמים שהם באיזה מין סיפור מסגרת של בית מרקחת, בהקשר של היותנו ברי חלוף, התרופות, כי זה ניסיון נואש של האדם להאחז, אבל כאן לענייננו הנקודות הם קודם כל השפה של האומנות, הרבה מאוד צבעים, כל העיגולים הם באותו גודל, תמיד, בכל העבודות שלו, גם אם הם גדולים או קטנים, כאן הם בגודל מסוים, תמיד הרווח בין העיגולים יהיה כקוטר של כל עיגול כזה, של כל נקודה. והמסר שמתחבר יפה אלינו היום, אני חושבת, גם אם הוא לא התכוון לזה באופן מישרי, זה שלכל אדם יש את הצבע שלו. כל אדם הוא יחיד, הוא מיוחד, הוא עולם ומלואו, והם כולם שווים. כל העיגולים, זה לגמרי מתאים, והיצירה ככה ברשותנו. אבל אני רואה פה עוד יצירת אמנות רביעית, וזה התכשיט שעל צווארך. אוי, תודה. תכשיט עבודת יד, אבל הוא עשוי מעץ, אז ככה חשבתי שהעולם של האומנות האפריקאית, עם כל היכולת המדהימה שלהם בעבודות עץ, מי שטייל בגלריה של האומנות האפריקאית. אגב, מה שמזכיר לי, שאלת קודם, שגם פיקאסו וגם ברנקוזי והרבה אומנים מהמאה ה-20 רכשו והושפעו וקיבלו השראה אדירה מאומנות אפריקאית כמשהו שהוא טהור, שהוא בסיסי, המושג פרימיטיביזם בקונוטציה חיובית באמנות המודרנית, באמת האמנות מביאה את הצד החיובי לאחר ולשונה, וכך גם פה... אז זה קצת מתקן את היחס הפחות חיובי לשחור שראינו בחלק מן המקורות, ואני שמח למיזוג הזה, אבל נותר לנו עוד עניין אחד בכל זאת. דיברנו על רע, דיברנו על גר, אבל גם המושג פליט
איכשהו שייך לעניין שלנו כאן, כי הם מדברים הרבה על הפליטים, בייחוד בדרום תל אביב. נכון, שוב דיברנו על הפליטים האלה. אז השאלה המתעוררת היא, האם יש לי במקורות של ספרות המקרא וחז"ל משהו שקשור לפליט? עבדתי קשה על זה, אבל מצאתי שני מקורות, יגעת ומצאת, שני מקורות פחות או יותר על פליט. אחד מהם, באחד מחוקות ספר דברים, יש מצווה מאוד יפה. לא תסגיר עבד אל אדוניו, אשר ינצל אליך מעם אדוניו. אם העבד ברח מאדונו, משמע שרע לו שם, והוא ברח מן האדון. אגב, זה מזכיר לי מאוד בארצות הברית את העבדים שהיו בורחים מדינות הדרום אל מדינות הצפון, והשאלה אם מותר היה להסגיר אותם או לא להסגיר אותם, הייתה שאלה מאוד מרכזית. וגם לא, פליטים פה בארץ, שתמיד יש את הסוגיות האלה של להסגיר אותם, לגרש אותם, לא לגרש אותם, להחזיר אותם. יש לנו גלים כאלה לאורך השנים. להעביר אותם למקום שלישי. אז התורה אומרת, לא תסגיר עבד אל אדוניו, אשר ינצל אליך מעם אדוניו. עמך ישב בקרבך, במקום אשר יבחר, באחד שעריך בטוב לו, לא תוננו. כלומר, יש פה מצווה, לפי התורה, לקבל את העבד שברח, ולתת לו מקום לשבת יחד איתנו. בחמלה. בחמלה כלשהי. ושוב, בפרשנות מצמצמים את זה, לא מדובר על כל עבד, מדובר על עבד יהודי שברח מאדון נוכרי, כי היו עבדים בתקופה הקדומה, גם יהודי היה עבד. הוא נמכר לעבדות מסיבה כלשהי, הלוואה או כל דבר אחר שהוא לא החזיר. כלומר, יכול להיות עבד עברי, מכירים את המושג עבד עברי. אז אם עבד עברי בורח מארץ אחרת, מאדון נוכרי, אז צריך, זה כמובן לא צמצום. לדעתי זה צמצום, ברור. אבל כל העניין הזה שוב חוזר למגמות שראינו כל הזמן. המקרא, ולאחר מכן, בתהליך הדורות, הדברים הולכים ומצטמצמים, ולא תמיד לשמחתי. בלי צדק חברתי. אבל שמחתי לא שייכת בדבר הזה לחלוטין. מצד שני, זה מעניין, ספר עובדיה, הנביא עובדיה, יש לו חשבון מאוד מאוד קשה עם האדומים, שהם לכאורה קרובי משפחה שלנו. הרי אדום הם צאצאי עשיו, ועשיו הוא אחיו של יעקב וכו'. אז הוא מספר פה שאנשי אדום חייבים לכסות בושה אותם, כי כאשר הם ראו את חורבן בית המקדש, עמדו מנגד ביום שבועות זרים התחילו, כאשר נוכרים באו שעריו על ירושלים, כאשר הבבלים, סליחה, הרומאים זה בית שני, כאשר הבבלים באו והרסו את ירושלים, האדומים, האח שלנו, עמד מרחוק ולא סייע, ויותר מזה, פה פסוק קצת קשה, אל תעמוד על הפרק להחריט את פליטיו, ואל תסגר שרידיו ביום צרה, אני אפרש. אל תעמוד על הפרק, הכוונה פרשת דרכים. במקום שהדרך מתפרקת. אל תעמוד בפרשת דרכים כדי להחריט, להשמיד את פליטיו. כשיהודים ברחו עוד מירושלים לכיוון דרום, כיוון אדום, אל תעמוד שם כדי להשמיד את הפליטים, ואל תסגיר את השרידים, אל תסגיר בחזרה לבבלים. כלומר, יש פה כן ניסיון לרחם על הפליט, ולהשאיר אותו בחיים ולא להסגיר אותו וכיוצא בזה. זה מה שאני מצאתי, כמובן, חזרנו לאקטואליה של היום, שיש לנו שם פליטים, ויש לנו זרים, ויש לנו שחורי אור. כל כך הרבה קיפלנו בתוך הפרשה הזאת של פרשת, ועוד לא דיברנו על מפני שיבה תקום, מה שאני הייתי מאוד שמח להרחיב. אני גם כבר שם. לא צריך להגזים, לפחות אני נראה כך. ולא דיברנו גם על דברים אחרים שאני רוצה להסגיר לסיום, שלא הגענו להם, לא על מצוות פאה, השארת חלק לאביון ולגר, ועל עניין הזה של לא לקלל חרש, הייתי רוצה להרחיב בזה מאוד, ולא לשים מכשול לפני עיוור. ויש הרבה מאוד, פרשת קדושים כל כך שונה מספר ויקרא, באמת טעם של עוד. אז במה אני יכול לחתום? את חתמת בהכרת האולם הזה. כן, אני רוצה לחתום בסוף הנבואה של עמוס. עמוס שהתחיל בנבואתו ואמר שאתם לא יותר טובים מהכושיים, אתם לא יותר טובים מהפלישתים ולא יותר טוב מהארמים, אבל סופו של דבר עמוס מסיים בדברי נחמה. הנה ימים באים, הוא אומר, נאום השם, וניגש חורש בקוצר ודורך ענבים במושך הזרע. כלומר, העבודה החקלאית תהיה כל הזמן שהחורש לא גמר לחרוש וכבר התחילו לקצור, ודורך הענבים יחד עם הזורע. כלומר, תהיה שפע חקלאי מתמיד, והטיפו הערים עסיס, וכל הגבעות תתמוגגנה. כלומר, יהיה פה זרם של תרוצה יין, או שכל דבר אחר על ההרים, הכל כמובן מטאפורות לשפע חקלאי גדול, ושבתי את שבות עמי ישראל,
ובנו ערים נשמות, ערים הרוסות יבנו מחדש. כולנו יודעים שיש כאלה שזקוקות לבנייה מחדש. ובנו ערים נשמות וישבו, נטעו כרמים ושתו את יינם. נחזור לחיים נורמליים בכרם ובבתים, ועשו גנות ואכלו את פריהם, ונטעתים על אדמתם, ולא ינטשו עוד מעל אדמתם, אשר נתתי להם, אמר השם אלוהיך. נבואת נחמה, ובהחלט כדאי גם בימים קשים להזכיר אותה שהיא עדיין קיימת בדברי עמוס. אז אחרי נבואת הנחמה הגענו לסיום. תודה רבה לך, לי ספיר, היה כיף כרגיל, ותודה לכל אנשי מוזיאון ישראל ואנשי בית אביחי, רבים מהם ושמותיהם יזכרו מיד בהמשך, שבזכותם יכולנו לשבת פה ולעסוק בפרשה מפתיעה ומעניינת. אני מאחל לכולם שבת שלום והנאה מפרשת קדושים. שבת שלום.